שלום, אני אבא קרייר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אני רואה עכשיו אולימפיאדה. ראיתי רכיבה על סוסים. אתם יודעים מה זה? רכיבה על סוסים? זה בן אדם שרוכב על סוס. איך לא ידעתם כזה דבר פשוט? אני מוכזב מכם. יש בן אדם שיושב על גבו של סוס, והסוס מבצע כל מיני תרגילים שונים, קפיצות שונות למיניהם, וחו. הוא מבצע גם חו. הסוס מיטיב לבצע חו, בגלל שהוא התאמן באחו. ובסוף הבן אדם שרחב על גבי הסוס זוכה במדליה, ואילו הסוס שעשה את כל העבודה השחורה לא זוכה בכלום. זה הספורט הכי לא הוגן והכי לא פרי בהיסטוריה של האולימפיאדה. למה הסוס לא קיבל מדליה? לדעתי צריך לעשות אולימפיאדה לבעלי חיים. שם התחרו בענפים כמו השפרצת חלב למרחק לפרות, אכילת בייקון מהירה לחזירים, ריצת 50 מטר עם ראש קרות לתרנגולות, והרכבת אדם על הגב לסוסים. ובספורט הזה יזכה סוס, ואז נוכל לשמוע את ההמנון של הסוסים. לא יצא לי טוב. טוב, נשאיר את זה כבר ליצפן הזה, איך קוראים לו? ברבאבא.